המצב בני אנוש, הולכים על 2, הולכים על 3, הולכים על 4, הולכים על 5. נראה לי זה המקסימום, לא? הולכים על 1, 2, 3. אוקיי. תקשיבו, יש פה שקט. איזה שקט כזה, תעשה על הזה שומעים? ביום רגיל אין מצב. יש לי איזה... איך קוראים לזה? אינסייט על הסגר. שאני חושב שברגע שמתחיל להיות שקט באוויר, כאילו כל אחד נכנס לבית שלו, אז מתחיל גם לאט לאט לאנשים להיות שקט בראש. כי הרבה פעמים יש פשוט המון רעש. יש פשוט המון רעש. ההוא צופר, ההוא מצפצף, ילדים, צורכים. יש כאילו רעש שהוא לא סביר. זה לא ברמת ה... יש תכונה באוויר. יש רעש. רעש שהוא לא נגמר. כמו שתמיד מתוארים בספרים, שמעל העיר היה מקום הזה. לא הימהום, יש איזו מילה שמתארת את מה שיש מעל העיר. יש כזה מין, גם לא רחש, בחש. חייבים קצת לחזור לאוצר המילים הידוע, לקרוא בספרים, למצוא את המילים, את האותיות. אז זהו, אז נראה לי שברגע שנהיה איזשהו... שקט כללי מבחינה אפילו מבחינת הדציבלים, הדציבלים יורדים כי המכוניות פחות נוסעות, מסעדות לא עובדות, פשוט הדציבלים יורדים, אפשר לשמוע את גלי הים, מה שנקרא. אז הרבה דברים שוקעים למקום, מבינים? פשוט נוחתים למקום שלהם. אבל שיש שקט, יש מינימליזם, יש פחות ופחות תנועה מיותרת, פחות זיהום, פחות הפרעות, וזה אנשים יותר מתחילים להתחבר לנקודה הפנימית שלהם. כשאדם מחובר לנקודה הפנימית שלו, החלקים נופלים למקום. זה למה שאני חושב שהוא טוב בסגר, ברמה רוחנית אפילו. אני ברמה אישית, שהיא מצידי שישאר ככה. אתה יכול לצאת החוצה, ציפורים חוזרות לכאן, צרצרים עוד אין פה. אבל חשופיות נגיד, חשופיות אצלי בראש, אצלי בחצר נותנות בראש. קמתי בבוקר, ימים, אני אגיד לכם את האמת, אבל קמתי בבוקר, סביבות, אני יודע, 10, 11, 12, ואז אני יצאתי החוצה להשקות את החצר או משהו, ואז אני חוזר הביתה, איך שחר חסון אומר, suddenly, אני רואה על הרצפה חשופית, בצהרי היום. ראיתי פעם חשופית בצהרי היום. חשופית. לשחר חסון איזה דיבור על חשופית, הוא אומר, אם חשופית בוכה, אז היא בעצם ממיסה את עצמה, כי בדמעות יש מלח. אני חושב שזו חשיבה מאוד מאוד מיוחדת. זהו, אני יודע, אני פוסט קורונה. מקבל איזושהי מנה אגונה של זעזוע מהקורונה הזאת. ראיתי היום איזה סרטון על איש אחד שמדבר, שהוא אומר שאנחנו בתקופה של שינוי, ואנחנו עוברים מתקופה מעניין. כן. אנחנו באמת בעידן של שינוי. שהעולם מוכן לזה.
קודם כל, כל הזיהום ירד. זה 30%. רק מזה שאין מכוניות שנוסעות בכבישים. אנחנו כל מה חושבים על עצמנו. בואו נחשוב קצת על כדור הארץ. איזה ברקס האנושות קיבלה בשביל להגיד לנו חלס עם המכוניות שלכם, עם הזיהומים שלכם, כל הזיהום האקולוגי. יש בזה הרבה הרבה דברים טובים בקורונה הזאת. הרבה כניסה פנימה, פחות פריצות, מכל הבחינות. מעט, הרבה פחות לשון הרע נראה לי יש. פשוט כי מדברים פחות, נפגשים פחות. יש פחות התלהמות, פחות דרמות. עוד פעם, אני נמצא פה בבאר שבע, אני קורא בארץ. אבל אני חושב שבגדול, שמאפיין את רוב, קצת שקט, שקט, ולא רע, ולא רע. לא, אני כזה שפוך, פשוט אני עובד על איזה ציור, ציור רישום. פי! לא להאמין, לא להאמין. מי היה חושב? כמה דיו יכול לצאת מ-V5 פיילוט שחור, טירוף. כמה אפשר לעשות עם דף ועת. טוב חברים, רוט. ביי.